what's your name? Well, you're strange. Well, you're strange. Well, you're strange. אוקיי, צחי, יש לך 10 שניות. הנה השאלה שלך. בעזרת האפליקציה של דיסקונט, תוכל להפקיד צ'קים של כל הבנקים, גם אם תהיה ב-א' משרד, ב' חוות ינים בכפר חורפש, ג' אוהל טיבטי בטיבט, ד' כל התשובות נכונות. וואו, הלב זורק לחוות ינים, אבל השכל אומר ד' כל התשובות נכונות. ואתה צודק! נכנסים לאפליקציה דיסקונט ומפקידים צ'קים בקלות ומכל מקום. פרטים באתר. דיסקונט מתאימים לך יותר.